האם הגויים חוגגים את ראש השנה? האם הגויים מזדהים איתנו והם מדליקים את החנוכיה? האם הגויים מכבדים את החגים של היהדות וחוגגים אותם? לא, נכון? לא, נכון? אז למה שיהודי יחגוג חג של גויים? למה יהודי אמור לחגוג חג שהוא לא שלנו? למה זה אמור להיות יום שהוא חוגג את שנה האזרחית, שזה התאריך הלועזי, ששום חג בעולם לא חוגגים אותו בלועזי אלא רק בעברי? כל החגים של העם היהודי חוגגים אותם בתאריך העברי. פסח זה י"ד בניסן. שנה אחת זה שביעי לרביעי למניינם, שנה שנייה זה יכול להיות גם 21 לעבר לרביעי. חנוכה נראשון חפאי בכסלב. השנה זה היה בתאריך ה-22 ל-12, שנה שעברה זה היה בתאריך, אם אני לא טועה, השני ל-12. אז אתה כל חג חנוכה חוגג בשני ל-12 או בחפאי בכסלב? זאת אומרת שכל יהודי פה, א' בתשרי, שזה ראש השנה, חוגג מתי? בראשון לספטמבר או ב-א' בתשרי? א' בתשרי. ולהבדיל בין החגים השמחים לאבלים, מי פה איבד אבא לפני כמה שנים או אמא? אתה צדיק שלי? באיזה תאריך לועזי אמא נפטרה או אבא? מי נפטר? אמא, מתי? ו' בתשרי, מה זה היה לועזי, אתה זוכר? 17 לתשיעי, כמה זמן עבר? כמה? 13 שנה נשמתה של אמא גן עדן. 17 לתשיעי נפטרה? אתה כל שנה ב-17 לתשיעי עושה אזכרה? מתי אתה עושה? ו' בתשרי! אתה גם מחמיר, עושה גם בלועזי? לא. אז חגים עושים פעם בשנה כל חג. אזכרה עושים פעם בשנה, מזכירים לפי העברי. ואני לא מבין איך ראש השנה היהודי הפך להיות פעמיים בשנה, עושים אותו גם בלועזי. זה סימן שאתה לא יהודי, או שאתה יהודי ואתה פשוט לא מבין את חומרת הדבר. לא כולם עושים בכוונה. כואב לי גם שיום הולדת, אמת, אל תביישו. כמה פה חוגגים את יום ההולדת שלי, של עצמו, של עצמך, בעברי? אתה כפר עליך קדוש, עיניים שלי. כמה פה ירימו יד, יום הולדת עושים רק בעברי? שימו לב, אני שואל שאלה פה מול מאות אנשים בבית שמש. שתי גברים הרימו לי ידיים. כמה נשים? מה זה מזהיר פנים? אחת כן, אחת לא, אחת ודאי שלא. שם למעלה, הספרו לי שם, מתוך כמה נשים, כמה בעברי? איזה בושה וחרפה. אתם מבינים? היום החשוב ביותר אצל האדם, חגים, אזכרה, ימים חשובים, הכל לפי העברי עושים. אבל את יום ההולדת חוגגים בלועזי.